לשם ייחוד קודשה בריחו ושכינתה בתחילו אורחים ואורחים ותחילו ליחדה שם יודקה בבבקה בייחודה שלי משם כל ישראל. הנה אנחנו באים לקיים מצוות ספירת העומר כדכתיב וספרתם לכם ממחורת השבת מיום הביאכם את עומר אתנו פעשב השבתות תמימות תהיינה עד ממחורת השבת השביעית תספרו 50 יום והקרבתם מנחה חדשה לאדוני לתקן את שורשה במקום עליון לעשות נחת רוח ליוצרנו ולעשות רצון בוראנו. אדוני יגמור בעדי, אדוני חסדך לעולם מעשה ידיך אל תרף, אקרא לאלוהים עליון לאל גומר עלי ונאמר, ואעבור עלייך וערך מתבוססת בדמייך ואומר לך בדמייך חיי, ואומר לך בדמייך חיי, ברכי נפשי את אדוני. אדוני אלוהי גדלת מאוד, הוד והדה לבשת עוטה, אור כסלמה נוטה, שמיים כידיעה, והינו עם אדוני אלוהינו עלינו, ומעשה ידינו כוננה עלינו, ומעשה ידינו כוננהו. ברשות מוריי ורבותיי, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וסיוונו על ספירת העומר. היום שמונה וארבעים יום לעומר שהם שישה שבועות ושישה ימים, הרחמן הוא יחזיר עבודת בית המקדש למקומה במהרה וימינו אמן. למנצח מנגינות מזמור שיר אלוהים יחוננו ויברכנו, יאר פניו איתנו סלע לדעת בארץ ערכיך בכל גויים משועתיך, ידוך עמים אלוהים ידוך עמים כולם, ישמחו ורננו לאומים כי תשפוט עמים מישור ולאומים בארץ, אנחם סלע ידוך עמים אלוהים ידוך עמים כולם, ארץ נתנה יבולה יברכנו אלוהים אלוהינו יברכנו אלוהים ויראו אותו כל אפסי ארץ, אנה בכוח גדולת ימיניך תתיר אצל אורם, קבל רינת עמך סגבנו טהרנו נורא, נגי בו דרשי ייחודיך, כבבת שומרים, בעריכם, תהרם, רחמי סנקתיך, תמיד גומלם, חסין קדוש ברוב טובך, נהר עדתיך, יחיד גאה לעמך, פני זוכרי קדושתיך, שבעתנו קבל ושמע צעקתנו, יודע תעלומות.